כן, רבי יהודה הלוי עסוק פה בתשובה נגד הקראי, שאנחנו בלי תורה שבעל פה, בלי שתהיה מסורת מסודרת, אין סיכוי שאנחנו היינו יכולים להמשיך לקיים את התורה כהלכתה. אני בשורה השלישית, וכן שיעור המעשים שהאומה החיה צריכה, ככה הוא קורא לנו, האומה החיה. הבנתם איפה המקור עם ישראל חי? הנה, כתוב פה. וכן שיעור המעשים שהאומה החיה. האחד? מה? האחד למטה, מה זה אומר? אני בדף קוף קף ב. לא, אני יודע, אבל ליד חיה יש... אתה שואל על המקור. השאל על מאיפה זה בא הדבר הזה. השווה למעלה. מאמר שני, דף, סעיף לב. מה הוא אמר? הוא אמר שעם ישראל זה הלב שבאומות, שמה החיים, נכון? זאת אומרת, האומה החיה זה אומה שהיא חיה וקיימת, נצחית. משהו מחיה אותנו כל הזמן. צריכים להבין, רבותיי, יש לעם ישראל סוד, סוד החיים. יש לנו סוד של חיים. אנחנו, תסתכלו, אנחנו עוברים את כל הדורות, כל התקופות, כל העמים, ואנחנו חיים וקיימים. לא שלא מאיימים עלינו, כן? מאיימים עלינו, חיים. אז משהו מחיה אותנו. הבנתם? אם אדם חי, זה סימן שמשהו מחיה אותו. זה לא מכניקה בן אדם. אם אדם חי, זה סימן שמשהו מחיה אותו. נראה לכם פשוט מה שאמרתי עכשיו? הנשמה. זה בכלל לא פשוט. אם אדם חי, משהו מחיה אותו. אז מישהו שואל, אז מה מחיה? אז תשובה, הנשמה, אומר חכם אליהו. יש משהו שמחיה. אם אתה רואה מים זורמים, בסדר? נכין, אתה עולה, אתה רואה נחל, אז זה אומר שיש מקור למים האלה. אם לא היו מקור למים האלה, סתם? מה אתה אומר? מה היה? מה היה? מעיין חיים. מעיין חיים, נכון, בדיוק ככה. אז האומה החיה, משהו מחיה אותה, משהו מקיים אותה. אתם חושבים זה אוטומט? לא אוטומט. אם כן, וכן שיעור המעשים שהאומה החיה צריכה לעשותם. האומה החיה צריכה לעשות מעשים מסוימים, מדויקים. וכן שיעור המעשים שהאומה החיה צריכה לעשותם למען יחול בה העניין האלוקי, אינו כי אם בידי האלוקה. כלומר, האומה החיה, כדי שהעניין האלוקי יתגלה עליה, צריכה לעשות מעשים מדויקים, והמעשים המדויקים האלה, רק מי שמחיה את האומה הזאת, הוא יודע מה הם יהיו המעשים הנכונים שהאומה צריכה לעשות. ואת השיעור והערך הזה אין ללמוד כי אם מפיו. זאת אומרת, אתה לא יכול להמציא אתה את כללי החיים של האומה החיה. האומה החיה יש לה כללי חיים, ורק מי שמחיה אותה הוא זה שיכול להגיד על פי מה היא תחיה. כן, נעים. אתה היסטוריה,
כולם יודעים שעם ישראל הוא מיוחד. כולם, כל האימפריות שיקחו פה, כולם נפלו והוא ממשיך. ואני שואל, איך האנשים, האויבים שלנו עכשיו, שהם לא טיפשים, הם יודעים, הם יודעים שיש לי... בכל זאת, ובכל זאת, התשובה היא, קולם זה שאלה מאוד יפה. היה כדאי שתבוא היום בשביל השאלה הזאת. כן, זה באמת טירוף. זה נראה טירוף, נכון? כמו שאומר נעים, הם לא למדו היסטוריה, למדו. הם טיפשים, הוא צודק, הם לא טיפשים. אז מה עכשיו? שתדעו לכם שבתחילת ימי הביניים, הפילוסופים הגדולים היו מוסלמים. זכרו מה שהיה בספרד. בקיצור, התשובה לשאלה של נעים, זה מה שהם בודקים. חשבתם על זה? שאויבינו בודקים כמה אנחנו האומה הנצחית וכמה שם השם נקרא עלינו. הם בודקים, כן, בטח שהם בודקים. אין דור שהם לא בודקים. בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, ומה הם רואים? הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אנחנו אומרים כאילו שזה מכניקה, אתה מבין? כן, אנחנו בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, שואל נעים, ולא למדת מה שהיה בדור הקודם? כן, למדתי. אז למה אתה מנסה? כי אני אומר, אולי אני אבדוק שהפעם אני אצליח. גם היום מנסים כל הזמן, שאולי ישתקו פעם. זה בדיוק העניין. זאת אומרת, מעמידים במבחן, מעמידים במבחן את הנצח שלנו. איך אתה בודק שהנצח הוא נצח? כשאתה מנסה לכבות את האור של הנצח, ואתה אומר, וואלה, לא מצליח. אז הוכחנו עוד פעם ש... עכשיו, מה עושים כל פעם? משנים את השיטות. כל פעם משנים את השיטה. כי זה כתוב בפורש, אגב, במדרש. שכל אויב אומר, ההוא שהיה לפניי, הוא לא ידע מה שאני יודע. הוא ניסה בשיטה הזאת. אני אנסה בשיטה הזאת. הוא ניסה באש, אני אנסה במים. הוא ניסה בטנקים, אני אנסה בטילים. הוא ניסה בצפון, אני אנסה בדרום. הוא ניסה בצורה אלימה, אני אנסה בשכנוע. הוא ניסה בחוכמה, אני אנסה בחוכמה יותר גדולה, כי אני אלך להתייעץ. עכשיו תדעו, פרו, הוא עשה את זה. הוא הביא שלושה יועצים. מי היו? שלושת גדולי העולם. הוא ביקש מבלעם לבוא, הוא ביקש מיתרו לבוא, הוא ביקש מאיוב לבוא. הוא אומר, אתם היועצים הכי גדולים שיש בעולם. אין, לא היה למעלה מהם. בלעם, מה אתה אומר? תשובת בלעם. יתרו, מה אתה אומר? יתרו אומר, אני לא מבין מה אתה מנסה בכלל. חבל על הזמן. מה, לא שמעת על מה שקרה עם אברהם, יצחק, יעקב? אתה לא שמעת? ובא איוב, והוא אומר, תשמע, יש צדדים לכאן וצדדים לכאן. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תראה בחיים שלך, יהיה חלק כזה וחלק כזה. גם אתה תרגיש את זה. תדעו לכם גם היום, מה אתה חושב, שהם לא מתייעצים? משלמים מיליארדים
לאנשים, תבוא, תתן לי עצה. אתה מכיר אותם, אתה מכיר אותו, אתה יודע מי הוא. אתה פה, אתה מעמידים במבחן את הנצח שלנו. עכשיו, מה העניין התפקיד שלנו? להוכיח שנצח ישראל, לא ישקר, תגיד לי, מה היה התפקיד בדוח שלך? להוכיח שנצח ישראל לא ישקר. זה היה התפקיד שלי. תגיד לי, מי מלא ההיסטוריה הידוע מראש? אבל הקדוש ברוך הוא רושם, יש לו ככה, פתק. פה אומר, היה שותף בנצח של ישראל. פה היה, אתה היית שותף בנצח של ישראל. ההוא הלך להילחם, ההוא חיזק את העם, ההוא נתן שיעורים באמונה, ההוא היה והיה, והסבתא הלכה לשמור על הנכדים של אישה שבעלה במילואים. אבל הרב, מה ש... והוא עסק בשידוכים. שזה הכי נצח. שיותר נצח מזה. מציע. נספר לכם זיפור, עכשיו יש בחורה בת 20, כן, פחות או יותר. יש לה חברה, שהחייל שאנחנו מתפללים עליו עכשיו, שיפצע קשה בראשו, הוא החבר של החברה הכי טובה שלה. היא כל כך כואבת. והיא רוצה עכשיו למצוא שידוך להתחתן. היא אומרת, אני רוצה עכשיו להתחתן. אומרים, רוב הבחורים עכשיו, הם לא פה. זה קשה מאוד עכשיו למצוא שידוך. לא יכול להיות. אני רוצה למצוא עכשיו שידוך להתחתן. ועכשיו כשהיא שמעה שמה, שהחברה שלה, החבר שלה, נפצע כל כך קשה עכשיו בקרב, אתה אומר, מי צריך את הבעיות האלה? עכשיו אתה צריך לחכות שהבחור הזה ישתקם ויתרפא ועד שהוא יוכל להתחתן בעזרת השם, נכון? אתה חושב שזה מייאש אותה, זה מחזק אותה. אני אומר, עכשיו אני רוצה להכיר בחור כדי להתחתן. הפוך, הבנתם את הסיפור? אני הוכיח שנצח ישראל לא ישקר. אתה תעבוד יותר קשה עכשיו. תדע לך, אתה תעבוד, תשמע אותו מה שאני אומר לך עכשיו. ידידיה, אתה צפוי לעבוד יותר קשה. כן. אז רציתי לציין מה שמעניין אצלם במחאות, זה שהמונח של ניצחון, זה לא שאנחנו, חס ושלום, נושמד והם יישארו בחיים. גם אם ימותו, מה שזה יעלה להם, זה לא מעניין אותם. זה לא מעניין אותם. הם מוכנים למות על מנת להכחיש את הנצח של ישראל. נכון, אתה מאוד צודק. המטרה זה להכחיש את הנצח של ישראל. ולכן יעמידו אותנו במבחן. כבוד הרב, נרשה לי להכיר עליו את המלאכה. כן. שלשום הייתי בחינה של האחיינית שלי. אה, יש לי עוד אחיין, בן 30, תואר שני באוניברסיטת תל אביב. מסורתי, לא דתי, כן? ששאלתי אותו מה בעניין זה, הוא והיא, כלים הגר והיא, ומתי, נו? אז הוא אומר לי, לא יודע, זה לא, זה משהו, אם אתה יודע ואתה מכיר, תביא, תציע. יש מועמד, יש מועמד. חיזוק, הנה, חיזוק. הבנתם? זה הסיפור. אז למה עומדים עלינו לכלותנו? הצחתם, אתם הוכחתם את הנצח בשואה, עכשיו אתם צריכים להוכיח את הנצח עוד פעם. וכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, וכל דור צריך להוכיח את הנצח. סוף סוף מצאנו את התפקיד, הבנתם? ואין דור שהוא לא יצטרך להוכיח. אין דור כזה. כתוב מפורש, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו. באינקוויזיציה היה צריך להוכיח את הנצח, בשואה היה צריך להוכיח את הנצח, היום צריך להוכיח את הנצח. מה הנצח? זה בגלל כזה מרוחות, זה לא בגלל מה? הנצח.
נכון, אבל הוא אמר, כדי שיחול העניין האלוקי, לא, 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 וכן שיעור המעשים, שהאומה חיה צריכה לעשותם, למען יחול בה העניין האלוקי, אינו כי אם בידי האלוקה, הוא צריך להגיד לנו את המעשים, והמטרה היא שאנחנו נהיה הכלים שיאפשרו לעניין האלוקי לחול עלינו. זה הסיפור. ואת השיעור והערך הזה אין ללמוד כי אם מפיו, ואין להתחכם נגד דבר האלוקה. כמו שנאמר, אין חוכמה ואין תבונה ואין עצה, לנגד השם כתוב במשלי. מה יהיה פה התחבולה? בא עלינו לאחוז, לפי דעתך, למען נדמה לאבותינו, ולא נתחכם גם אנחנו כנגד התורה. מה? שואלים, נו, בסדר, אבותינו ידעו מה איתנו. אמר הכוזרי, אין דרך להגיע לזה, כי אם על ידי מסירת דברי התורה ומעשה מצוותיה, ובתנאי שימצא אחד נאמן בעיני בני דורו, שימסור דברים ומעשים אלו לדור אחר ולקהל רב, מסורת אשר לא תיתכן בהסכמת רמאות. כלומר, כדי להגיע למה שהגיעו אבותינו לפנינו, אנו צריכים לדאוג שתימסר התורה בצורה נאמנה, והתורה זה לימודה, וזה גם על ידי קיום המעשים, שני הדברים, גם תורה וגם מעשים, בסדר? ובתנאי שיצא מצא אחד נאמן באחד בני דורו. זאת אומרת, לא כל אחד יכול לעשות את זה. הוא צריך להיחשב כאדם נאמן. עכשיו דור לא טועה. לא טועה. בטר או בטט? מה? בטר או בטט? גם לא וגם לא. גם בטט וגם בטף. אתה מתכוון? אני מתכוון להגיד שלמשל עם ישראל אימץ את השולחן ערוך. היו ספרים אחרים? כן. היו פוסקים אחרים? כן. זהו, הוא נאמן. לזה מתכוון? הבנת? העם ישראל הוא מרגיש מי נאמן לנצח שבו. הוא מרגיש את זה. תגיד, בסדר, מה קרה, שולחן ערוך. היו כאלה שניסו לערער, נגמר מאוד מהר. כל מי שניסה לערער על השולחן ערוך, אני מתכוון לאנשים גדולים, מהר מאוד, אמרו, טוב, בסדר, אבל זה לא השולחן ערוך. שולחן ערוך זה השולחן ערוך. בסדר, כמובן, לפני זה הרמב״ם. היו כאלה, מה פתאום, אז הסיפור הזה, הרמב״ם פוסק בכל התורה כולה, הוא כותב ספר כאילו זה תורה מסיני, עד כדי כך שקראו לספר הזה משנה תורה? מה זה? היו כאלה שצעקו, לא עזר. לא עזר. למה לא עזר? כי עם ישראל הרגיש שהוא האדם הנאמן. שזה לא בא רק מצד כמות הידיעות, אלא מצד קדושה, יראה, ורואים שהדברים נכנסים ללב, שהאומה החיה היא מוכנה לחיות את זה. אתה יודע איך אתה יכול, בכל מיני תחומים אתה רואה, האומה החיה מוכנה לחיות את זה. זה המושג הזה צריך להיות מאוד ברור לנו. אתה רואה שיש כל מיני ניסיונות וכל מיני זה. ועם ישראל לא מוכן לחיות את זה. אתה מוכר לו הרבה דברים. יש דברים שעם ישראל מוכן לחיות,
אותם, לא מוכן לחיות אותם. לפני 120 שנה אמרו לעם ישראל, רבותיי, חוזרים לארץ. טוב, שמענו. ואז, ועם ישראל מוכן לחיות את זה. הוא קם, זז, מוסר את נפשו, מגיע לפה, מה יש פה? חול וחול וחול. ומלאריה, ויתושים, ובדואים, ואויבים, אבל הוא מוכן לחיות את זה. לפני זה הוא לא היה מוכן לחיות את זה. הוא מוכן לחיות את זה. זה נקרא מישהו שנאמן. נאמן זה לא... בוא, אני רוצה רבותיי שהתחילו להאמין בי. טוב, איך אתה עושה את זה בדיוק? שיתחילו להאמין בך. איך אתה עושה את זה? תסביר לנו איך אתה... מה תוכנית העבודה שלך כדי שיאמינו לך? כל יום יש אנשים שמנסים שיאמינו להם. תאמינו לי, הם משקיעים בזה מיליארדים. שיאמינו להם. לא עובד כל כך. זה נורא מעצבן אותם, שלא מאמינים להם. ועם עם ישראל, כן, הוא יודע במי לשים את האמון שלו. אין דרך להגיע לזה, כי אם על ידי מסירת דברי התורה ומעשה מצוותיה, הוא בתנאי שימצא אחד נאמן בעיני בני דורו, שימסור דברים ומעשים אלו לדור אחר ולקהל רב. זה הכוזרי שאומר את זה, לא החבר. נכון, נכון. אבל אתה תראה שהחבר, אתה צודק כמה פעמים בספר הזה. מי שאומר את הדברים הנכוחים זה הכוזרי, ואומר לו החבר, הבנת נכון. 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 מסורת אשר לא תיתכן בה הסכמת הרמאות. אתם מבינים, כשהמונים מסכימים דבר אחד, אתה יכול להגיד, בן אדם ימציא. אמר חבר, רק בדרך כזאת נמסרה התורה, בדיוק כמו שאמרת. לכל פרטיה ולפירושיה, בעל פה או בכתב. תמימה ממשה, תמיד היה אחד כזה. הקדוש ברוך הוא, על זה נאמן, לא אלמן ישראל. לא אלמן ישראל, כן? בא עזרא הסופר, אחרי גלות בבל, בסדר? רוב העם נשאר בבבל. ואיפה התורה שבעל פה? בארץ ישראל. לא יכול להיות. ככה, עזרא עולה לארץ, ועזרא מייסד את כנסת הגדולה, והם קובעים את התורה לעם ישראל לכל הדורות. כמה פה? 42,360. והוא קובע. אומר עזרא, ככה אנחנו נעשה. כל התורה עוברת דרכו. אנחנו לומדים תלמוד בבלי בסופו של דבר. אנחנו לומדים תלמוד בבלי על סמך המשנה הארץ ישראלית. המשנה היא ארץ ישראלית, היא לא בבלית. התלמוד זה הפיתוח של כל מה שהיה כתוב במשנה. המשנה היא ארץ ישראל. תורה שבעל פה הייתה פה, זה תקופת הזוגות, זה תקופת הקצת הגדולה, זה תקופת שמעון הצדיק, אנטיגנוש יצחקו, זה תקופת הזוגות, חמישה זוגות, כל זה ארץ ישראל. זה המשנה, ובבבל, המסורות שמגיעות לבבל מארץ ישראל. רק תשימו לב, כל הזמן גדולי חכמי בבל הם באו מארץ ישראל. גדולי חכמי בבל, רבי שמואל, הם באו מארץ ישראל. הם למדו בישיבה של רבי, רבי יהודה הנשיא בארץ. בציפורי? כן.
הם למדו, הם למדו פה, ואז רב יוצא לשליחות לבבל. אביו של שמואל. זאת אומרת, צריך להבין, בסופו של דבר, מה שקבע כל הערך של תורה שבעל פה, זה הכל התחיל מעזרא הסופר. כן? מה הכוח של עזרא הסופר מול החכמים בבבל? הם רוצים את התורה גם, לא? הכוח של עזרא הוא שקודם כל הוא קיבל את כל התורה מברוך בן נריה. ברוך בן נריה היה תלמידו של ירמיה הנביא. ואם כן, עברה התורה. מי שרוצה לראות, יסתכל בהקדמה של הרמב״ם למשנה תורה, הוא מביא שם 40 דורות של מסירת התורה. אז ירמיה, ארץ ישראל, היה בחורבן. הוא לימד את תלמידו ברוך בן נריה, שהיה בבבל, ירד לבבל. ירד. הכוונה, גלה לבבל. גלה. גלה, גלה. זה ירידה. גלה לבבל. ועזרא למד אצלו את כל התורה. כל התורה. אתם מבינים מה זה מדרגה של אדם שלומד את כל התורה? היום אנחנו צריכים מיליון חכמים כדי ללמוד חלק מן התורה. אז היה אדם אחד כל התורה. כל שאלה, כל קושייה, כל בעיה, כל בירור, כל פירוש, עזרה. מה אנחנו לומדים פה? היום הזכרתי בדברי תורה שאני אומר בסוף התפילה, שאנחנו לומדים פה ספר דברי הימים. נכון או לא? מי כתב? עזרא. עזרא? מה הוא נותן? ייחוס. ידענו בזכות עזרא מי נולד ממי. ורש"י מזכיר בתחילת הפרשה, הזכרתי את זה הבוקר, שכתוב ייחוס של קורח עד לוי, ולא כתוב עד יעקב. בן יעקב. אומר רש"י, אבל בדברי הימים כתוב. מה? איזה למדו את זה? בבקשה. בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ולא הזכיר בן יעקב, שביקש יעקב רחמים על עצמו, שלא יזכר שמו על מחלוקתם, שנאמר, בקלם אל תחדקב אותי. בקלם של שמעון ולוי. בסדר, שנאמר, כן, רק רגע. ואיכן נזכח שמו של קורח, על קורח, ואיכן בכל זאת נזכח שמו של יעקב על קורח, בהתייחסם על הדוכן בדברי הימים. מה הכוונה על הדוכן? כששמה בדברי הימים עזרא הזכיר את הלוויים שהיו משרתים, בהתחלה באוהל שבנה דוד ואחר כך במקדש שבנה שלמה, למדנו בהתייחסם לדוכן בדברי הימים שנאמר, בן אבי אסף, בן קורח, בן יצהר, בן קהת, בן לוי, בן ישראל. בדברי הימים מזכיר. כלומר, עזרא אומר רק רגע, אני רוצה לגמור את כל הייחוס. לא נשאר באמצע. אבל עדיין הוא הקפיד שלא ישמע השם יעקב. כן. ישראל. העיקר מצד ישראל. העיקר מצד ישראל. נכון, אבל בכל זאת, אתם מבינים מה זה עזרא? אומר, בתורה לא כתוב, אני כותב. אתם מבינים מה זה עזרא? צריך אחד כזה, ואתה תראו לפי ההמשך. איך הדברים האלה הם כל כך בעלי משמעות. אמר הכוזרי, מה איפה יש לעשות? אם יימצא שינוי באחד,
מכתבי היד של ספר התורה או בשניים ויותר. אז עכשיו הוא מתחיל לשאול אותו שאלות קשות. הוא אומר לו, מה, קיבלנו מסורת? כן. המסורת שלנו מדויקת? כן. אבל לפעמים יש שינוי גרסאות. מה אנחנו נעשה עם זה? זה מה שהיום אוהבים להגיד, יש מחלוקת. אתם מבינים? למה אתה לא מקיים את ההלכה כמו שצריך וכו'? שמע, ממילא יש מחלוקת. הרבנים כולם במחלוקת. יש לי על מי לסמוך. יש לה, כן. יש לו על מי לסמוך. על מי? על הרב לסמוך. אתם מכירים את הרב לסמוך? זה רב חדש. אז אמר החבר, אבל יש לנו כללים גם בזה. גם בזה יש לנו כללים. התורה בעצמה מסרה לנו כללים איך לפתור בעיות של ספקות. זה דבר מדהים, רק שתהיו מודעים לזה. כי התורה עוסקת הרבה בשאלה מה עושים במקרה של ספקות, מחלוקות. התורה בעצמה, 13 מידות שהתורה נדרשת בהם, שני כתובים המקרישים זה את זה, עד שיבוא הכתוב שתהיה ביניהם. זאת אומרת, תמצא בתורה כללים איך לפתור ספקות. יש לקבל את נוסח רוב כתבי היד, כי הרבים לא ייתכן שיהיו מטעים, ולעזוב דעת המעטים. וכך יש לנהוג גם בנוגע למסורת. מקום שהמיעוט חולק, יש לנטות אחרי רבים. הכוונה היא כזאת. קודם כל, סטטיסטית. בואו נתחיל מדברים פשוטים. רוב הסיכויים שהרבים, הדברים הכי מפורסמים, הם הדברים היותר נכונים. אבל יש גם בזה עניין נוסף. שהקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא. הקדוש ברוך הוא יודע שבמשך הדורות הדברים יכולים להסתבך. מה, אתם יודעים באיזה תנאים אנשים היו חיים? בן אדם היה צריך לזכור, היה צריך לכתוב בזמן, בפוגרומים, בצרות איומות, להעתיק ספר תורה. איך הראש היה מיושב לעשות דבר כזה? היום סופר, כן, אדוני, עכשיו להזמין אצלך ספר תורה, כן, יעלה לך כך וכך אלפי שקלים, עשרות אלפי שקלים ויותר מזה, ויקח לי שנה וחצי, אני צריך לעבוד בנחת עם מסגן פתוח. בסדר? אתם באילו תנאים אנשים היו כותבים? באיזה תנאים? מה לא היו צריכים? היה לנו פעם פה הרב יוסף כהן, אני לא יודע אם מישהו עוד זוכר אותו, זה מהתקופה שהייתי... ההתחלה. הוא גר בתלפיון. הוא היה אחיו. אתה הכרת את אחיו. הכרת את הרב אליהו כהן. אפרים. אתה זוכר אותו, הרב אליהו כהן? אז היה לו אח שקראו לו הרב יוסף כהן, הוא היה גר פה ברחוב ציפורה, היה גר פה. כל ערב שבת מתקשר אליי, כל ערב פסח מתקשר אליי, בוא לקחת את החרוסת. עושה חרוסת, בוא תקבל לך, זה המתנה. ערב פסח היה מכין לי מחרוסת. אז הייתי הולך אליו, יושב אצלו קצת, הוא היה סופר. אז הוא אומר לי, אתה חושב שאנחנו כמו הסופרים היום? אמרתי לו, מה זה אומר? הוא אומר, אני אגיד לך,
מה זה היה אצלנו במרוקו להיות סופר. להיות סופר זה להכין את הקלף. להיות סופר זה להכין את הדיו. להיות סופר זה להכין את הקולמוס. כל זה אתה היית צריך ללמוד. אם לא, לא היו אומרים שאתה סופר. אתה היית צריך לדעת הכל לעשות. מההתחלה ועד הסוף. עכשיו הוא אומר לי, ומה אתה חושב שהכל באותו מקום? עורות, אתה צריך להשיג שם. זה צריך לשאת. כלומר, נע ונע. נע ונד. אתם מבינים? בתנאים קשים. היום יגידו לבן אדם לעבוד בצורה כזאת, יגיד לך, תגיד לי, מה אתה רוצה מהחיים שלי? עם כל הטרחה הזאת, קוראים בו ספר סתם. ועם גם גם. איזה טרחה, איזה עבודה בן האדם. ולא עשיר. לא עשיר, לא יכול להיות עשיר. למה? לוקח המון זמן. ולוקח המון טרחה. ומחטט את רגליו עד שמישהו יסכים. להזמין אצלו, למה? כי לאנשים גם לא היה כזה, לא כמו היום. כל אדם אחרי כמה, זה חוסך כסף, קונה ספר תורה הכי מעודר. זה לא היה ככה, לכתוב תפילין. והאנשים מסרו ספר תורה נאמן. למה אני מספר לכם את כל זה? עם ישראל לא מודע לנצח שלו. אתם מבינים? לא מודע, הוא לא מבין. מה זה? איך הצלחנו למסור את זה? בתנאים הכי קשים, כשהוא סיפר לי את זה, ראיתי אותו הולך על חמור, באיזה מדבר, שם במרוקו. הוא אומר, אני הולך לחכם ההוא, מלמד אותי את זה. וההוא מלמד אותי את זה. וההוא מלמד אותי את זה. וכל אחד יודע ללמד אותך משהו. הוא אומר, איזה עם ישראל לא מודע לנצח שלו. מוציאים ספרי תורה שנכתבו בתקופת הכי קשות של עם ישראל. ואתה רואה, כתוב יפה, ונוסח מדויק. אז לפעמים יש איזו מחלוקת. על האם המילה דקה נגמרת באלף או בהי. בסדר. או אצל כתבי יד התימנים יש איזה משהו לפעמים קצת שונה. אבל רבותיי, אנחנו מבינים מה כוח לנו. איזה, מה זה הנצח של עם ישראל? שעם ישראל לא זז מקוצו של יהוד. כשאימו עליהם והיו צריכים לתרוח ולה... היום בן אדם, הכל מה חסר לו, מה חסר לו, מה? זה בדיוק מה שהוא מסביר. אז מקסימום נלך לפי הרוב. מקסימום אנחנו יודעים למה, כי יש סייעתא דשמיא לרבים. הרבים יש להם סייעתא דשמיא. הקדוש ברוך הוא רוצה לקיים את העם הזה, אז הוא גם רוצה שתורתו תתקיים בידו, והוא ידאג שהדברים יימסרו בצורה נאמנה. וכל אלה שניסו למכור לנו לוקשים, אתם יודעים קצת מה זה לוקשים? אז לא הצליחו. עובדה, לא עבד. נכון שיהיו כמה אנשים שהתלהבו, וזה זה כמו אש של קש. זה עושה כאילו לאהבה גדולה ונחבא. ובסוף למי באים? לאנשים הנאמנים, שאנחנו יודעים שאפשר לסמוך עליהם במסורת. כן? אז זה דבר, תדעו לכם, הסעיפים האלה בכוזרי הם סעיפים חשובים ביותר. והכל חוזר לביטוי שמופיע למעלה, האומה החיה. אצלנו התורה היא לא בחינת ספרים מתים, היא ספרים חיים.
ולכן על כל ספר וספר, הגאות, הערות, נראה לי, אתה פותח גמרא, תראו כמה בצד, הערות פה, הערות שם, לא צריך לשאול את האות הזאת, שככה יהיה מדויק. למה? כי אנחנו חיים את התורה. מי שחי את התורה, יש לו הערה על כל דבר ודבר. על כל עניין ועניין, הוא יבוא ויגיד לך, מה אתה... אתה... כל דבר ודבר, מה אתה מברך? אתה שהיית עכשיו, שאלה מעניינת, מה מברכים על ריח של בזיליקום? האם עצה בסמים או עסבה בסמים? אחד אמר עסבה בסמים. רוב הדעות שלא ככה. מברכים, רוב הדעות שמברכים עסבה בסמים לבזיליקום. אבל לעומת זה, על הרוזמרין ועל ברוזמרין זה מוזכר ממש בשולחן ערוך, זה דווקא עצה בסמים כדבר שמתקיים, אבל אתה רואה שעם ישראל הולך מדגדג, מדייק בכל דבר ודבר, מה מבחים הברכה הכי מדויקת, זה חי, זה אנחנו בסמים, אצלנו זה סיפור של חיים, זה מה נברך בהבדלה או מה נברך בהזדמנות אחרת. ברוך השם, חיים וקיימים.